חלק מהמצע הפוליטי של הרשימה המשותפת מצוין בו באופן הכי ברור את העניין של העקורים ונמצאים האזרחים העקורים מהכפרים שלהם, וגם כן את זכות השיבה באופן כללי של הפלסטינים. עכשיו, עד כמה מהאנרגיות שלנו היא בפעילויות של העלאת מודעות או אני לא יודעת מה, זה לא התפקיד אני חושבת זה לא התפקיד של המפלגות. המפלגות כן מחנכים את הקאדרים שלהם בתוכניות הפוליטיות, אבל אנחנו כרשימה המשותפת צריך לזכור גם כן, אנחנו בעמדה, זה מה שאמרתי עכשיו בדיון, אנחנו בעמדה של להדוף את המתקפה ולנסות באמת להיאבק מאבק של הישרדות יותר מאשר לצאת ולפתוח מערכות חדשות. המצב הפוליטי, הממשלה הזו, השלטון הימני הזה, הוא במתקפה חזיתית נגד האוכלוסייה הערבית כל הזמן, וחלק גדול מהאנרגיות, כן, אנחנו מתוודים, חלק גדול מהאנרגיות שלנו זה להדוף את המתקפה הזו ולנסות להישרד. להגיד את האמת, אין לי תוכניות למחר בבוקר, איך אני מתחילה מאבק עכשיו להחזרת העקורים לכפרים שלהם. אבל אני חושבת שזה ברור, ומבחינת עמדה פוליטית, מבחינת דרישה, זה נכון. אנחנו עכשיו מדברים על להרחיב את שטחי המחיה של הכפרים הערבים, וחלק מזה זה להחזיר הרכוש שהיה השעיה לאנשים שנעקרו מהכפרים שלהם, ולהחזיר את העקורים למקומותיהם. עקרת וברעם הם אפילו לא עקורים של 48, הם עקורים של 52, ויש החלטות בתי משפט להחזיר אותם. עכשיו, זה אשמתי שאני לא עשיתי מספיק כדי שיחזרו? אני לא חושבת ככה. יש סדרי עדיפויות גם למפלגה פוליטית. אחד ההתנגדויות האמיתיות של השלטון בלהחזיר את העקורים לכפרים שלהם, כי היא מגלה את האמת לאמיתה שהעניין הוא לא עניין של בלנס דמוגרפי, כי העקורים האלה נמצאים כבר כאזרחים במדינת ישראל ונמצאים בתוך המאזן הדמוגרפי הזה. והחזרתם, הקיבוצים או המושבים היהודים שיושבים על הכפרים האלה שליטים על עשרות אלפי דונומים, כך שהחזרת כמה דונומים לאנשים לחיות עליהם זה לא מה שישנה את האמת, אבל זה כן ישנה ויפגע בהגמוניה הציונית שרוצה לשלוט באדמה, וזה העיקר. כלומר, זה לא עניין של פחדים, זה לא נכון, זה עניין של הגמוניה שליטה שרוצה להמשיך להתקיים, וכל ניסיון לבוא לשכנע איתה, היא רואה בו כוויתור על השליטה הזו. ולכן אני חושבת שהעניין הוא לא פחדים, והוא לא לעבוד כדי להשתיק את הפחדים, אלא לדבר על הנושא ישר ולעניין. עד שהחוויה של השחרור הלאומי הפלסטינית לא תקרה, לא תתרחש, בדיוק כמו שהייתה החוויה של השחרור הלאומי ב-48 של היהודים, אנחנו לא נצליח להתקדם בדו-קיום הזה. כעיקרון, בעוד 100 שנים תהיה פה מדינה דו-לאומית, תלת-לאומית, 40-לאומית. לו אני הייתי נולד והייתי יכול לקבוע לפני שנולדו המדינות והדתות, אני מניח שהייתי אחד מאלה שהיו מתנגדים להם, כי בעיניי זה דבר שמפריד בין בני אדם ובין האינטרס העיקרי שלהם, להרבות שמחה ולהמית כאב. קודם כל, אסור לקחת נושאים שהם הכי ממוקשים בתחילה. בסופו של דבר זאת תהיה שאלה לא רלוונטית, הנושא של זכות השיבה. כרגע, מי שיעלה את הדבר הזה הוא בדרך כלל מי שרוצה לפוצץ את היכולת שלנו להתקדם למשא ומתן. היום צריך לדבר על הפשרה גיאוגרפית, פונקציונלית, טריטוריאלית, שצריכה להתקיים במסגרת שתי מדינות, אחת פלסטינית ואחת ישראלית. יש מה שנקרא starting point. מי שרוצה להתחיל את העניין מזכות השיבה, ברור לגמרי שהוא לא רוצה להתחיל שום דבר, כי הוא רוצה מראש לפוצץ את הסיפור. וזה דבר שצריך בהמשך לדבר עליו. לא הייתי מעמיד את זה לפני כל הדברים. כרגע יש נושא של שחרור לאומי. מדינה רשאית לצד ישראל שיהיו לו גבולות משלה, צבא משלה, משטרה משלה, כלכלה משלה,
אחרי זה תהיה בת ברית למדינות אחרות. והנושא של זכות השיבה יבוא בהמשך. המקדים מאוחר למוקדם. אני רוצה להגיע למצב שכל אחד יוכל לגור איפה שהוא רוצה, בלי תעודת זהות. יש לה עמדה, אנחנו נגד הנושא של זכות השיבה, למה אין לה עמדה? אנחנו כרגע לא מדברים על זכות השיבה, אנחנו צריכים להגיע לפשרות, יכול להיות שיהיו כל מיני תיקונים, אבל אני יודע, כשאתה אומר על זכות השיבה, אתה בעצם אומר שכל אחד יחזור לבית שהיה לו. אנחנו לדבר כזה לא יכולים לא לקבל, גם לא להסכים. כרגע אני אומר לך שדיבור הזה הוא דיבור ממקש, וחבל שאתם ממקשים. מצדד בזה לגמרי, לא רק זאת, אני בעד שיהיה אפילו את אדמה, אני אגיד לך מושג כזה, סל קליטה לערבי ישראל. חשבת על זה פעם? כדי סל קליטה, לענות על נושא של 70 שנות קיפוח לאוכלוסייה, שבחלקה הייתה אוכלוסייה, היה קיפוח מתוכנן, פוליטי ואחר. אני בעד איזון, אני בכלל חושב, כסוציאליסט, אני חושב שכדי לדגול בשוויון, אתה צריך לטפל בצורה בלתי שווה באנשים בלתי שווים. וכאן נוצר פער מאוד גדול. לכן את זה אני מקבל. את הנושא של אזרחי מדינת ישראל צריכים להיות מטופלים על ידי מדינת ישראל כמו כל אזרח אחר, אין לי שום הבדל. היום, ביום המאבק הבינלאומי לאלימות נגד נשים, נזכור את 17 נשים שנרצחו בשנה שחלפה. 17 נשים שהצטרפו לרשימה ארוכה וכואבת. 17 נשים שכל אחת מהן עולם ומלואו. חלק ממשפחה, חלק מהקהילה, מהחברה בה אנו חיים. עוד 17 נשים שחייהן נלקחו. עוד 17 משפחות, הורים וילדים שחייהן נגדעו, שעולמן חרב עליהן באחת. ננצור ונזכור את כולן בליבנו. אני מבקשת להזמין את הגברת לרה צינמן, יושבת ראש ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ואת רבית סבג, אמא של דור קרסנטי, זיכרונה לברכה, וסבתם של בנימין ויוסף, זיכרונם לברכה, שנרצחו יחד עם בן השכנים, נחמן עטיה, זיכרונו לברכה. אני מבקשת להזמין אתכן לטקס הקראת שמות הנשים שנרצחו בשנה החולפת. תהילה נגר, בת 31. וויג'אן אבו חמיד, בת 15. ירינה קפוסטין, בת 66. ביתי אהובתי, דור קרסנטי, נכדיי האהובים, בנימין בן 10 חודשים ויוסף בן 10 חודשים ונחמן עטיה בן 10. פז בן יוסף, בת 35. סיאם אזברג'ה, בת 30. אדל קלמן, בת 33. לינה אחמד, בת 35. קומורובסקה אלכסנדרה, בת 30. חנן אלבחירי, בת 19. מאיה גורן, בת 41. אודליה בחר, בת 20. אנריית קארה, בת 18. דליה ברוך, בת 60. מרינה לוגינוב, בת 41. מיכל חלימי, בת 29. היבה מנה, בת 35. יהי זכרם ברוך. במסגרת השנתיים וחצי שאני נמצא בתפקיד, אחת לשבוע אני מסתובב במשרדי הרווחה באזורים השונים בארץ, ויצא לי לבקר גם במקלטים לנשים מוכות. לאחרונה זה היה בירושלים. שמעתי שם אישה שבאה מיד אחרי לידה וסיפרה איך בעלה הנחה אותה באיזה שעות או באיזה דקות היא נכנסת לשירותים, איזה תאיש אותה, איזה בריונות,
שלוש דקות, אני יכול לעצור עכשיו. עמד מלא לי את השלט. אוקיי. אמרו לי, אל תמשיך, אל תגיד מה עשית, בסדר. אז אנשים והסיפורים שלהם טלטלו אותי, כי אפשר להישאר אדיש למראות ולמקרים האלה, למציאות בה 12 אנשים נרצחו בשנה בממוצע, למצב בו 14 מקלטים שהמשרד מפעיל עוברים יותר מ-900 ילדים ומעל 700 נשים, אשר אמרתי לכם, מכתיבים להם מתי להיכנס לשירותים, מה לשתות, מה לאכול, מה לבשל. הנושא המאבק באלימות במשפחה לא זר למשרד. אבל אני חושב שהפערים בשטח היו גדולים ורבים מדי ולא קיבלו את הדגש והמשאבים הראויים. אני חושב שהיום אנחנו בראשיתו של עידן אחר ואנחנו מביאים איתנו בשורה, כי בשנה החולפת, לצד המספרים והנתונים הקשים והכואבים, עברנו מהפכה של ממש בתחום. התחלנו את השנה בהכשרות למנהלי מחלקות הרווחה בתחום האיתור, מניעה וטיפול במקרי אלימות במשפחה, והרחבנו את המענים ברשויות בכל הנושא של התחום. לראשונה מאז שנת 2000 נגענו בתעריף המקלטים והעלינו אותו ב-33% לגובה של 20,500 לאישה ולילדיה. תיקנו את חוק הבטחת הכנסה לפיו יבוצע מיצוי זכויות אקטיבי וזכאותה של אישה ששוהה במקלט להבטחת הכנסה תיבדק בזמן השהייה בו. היינו שותפים מרכזיים לתיקון חוק שירותי רווחה, בזכותו לראשונה משנת 2017 נהנית כל אישה יוצאת ממקלט הזקוקה לכך וילדיה מתוכנית ליווי אינטנסיבית שתימשך עד שנה מיום היציאה מהמקלט, אשר כוללת סיוע בתחומי החיים השונים. פתחנו 11 מרכזים חדשים בקהילה לטיפול באלימות במשפחה. הוספנו תקני עוס חדשים והצבנו אנשי רווחה יהודיים לתחום האלימות במשפחה. זה כמה דקות? בשנת התקציב הבאה, 2018, יוגדל התקציב לטיפול באלימות במשפחה ב-47 מיליון שח נוספים והסתכם ב-120 מיליון שח לשנה. ברור לי שכדי להיאבק ולצמצם את ממדי התופעה אסור לנו להרפות, ואנחנו נמשיך במגמה ובהפעלה מסיבית של תוכניות רווחה יהודיות. אני אנצל את הבמה הזאת לברך את ארגון ויצו על העבודה המדהימה שאתם עושים בתחום. מגיע להם. ובכלל על ההפריה ההדדית בשיתופי הפעולה עם המשרד. אם זה המחקר המשותף בתחום אלימות במשפחה שאתם מובילים בשיתוף המשרד בימים האלה, מחקר שאת ממצאיו אנחנו ניישם בעבודת המרכזים לטיפול ומניעת אלימות. אם בתוכניות המשותפות שלנו כגון חברות וזוגיות ללא אלימות הפועלת ב-15 רשויות וממומנת על ידי המשרד, בתקווה שנוכל להתרחב בהמשך גם לרשויות נוספות. שיתוף הפעולה בין עשרות השנים של ויצו ומשרד העבודה והרווחה הניב ידע מקצועי רב, אותו אנחנו נמשיך למנף יחד לטובת המאבק בתופעה המדאיגה של אלימות במשפחה. אני, אתם ואנחנו, עם כל השותפים, נמשיך להוביל יחד בנחישות, ללא כל התפשרות, את המאבק באלימות. אני מקווה גם שנצליח למגר אותו. תודה רבה לכם. שמי מתן אלמן, אני בן 20 מקיבוץ האוגן, וב-20 בנובמבר אני עומד לסרב מטעמי מצפון. בכיתה ט' נחשפתי לחומרים על הכיבוש, וזה עלה לי לשאלה, מה בעצם אנחנו עושים שם, מה זה עושה לחברה שלנו, ואיך זה משפיע עליי. לאחר שחקרתי את הנושא, שקראתי ספרים, מאמרים, קראתי עדויות של חיילים ועשיתי סיורים בשטחים, הגעתי למסקנה שהמערכת הישראלית מדכאת פלסטינים וישראלים כאחד. ברגע שקיבלתי את הצו הראשון, הבנתי שאני לא הולך להיות בצבא. אמרתי את זה גם להורים שלי. בהתחלה קיבלו את זה נורא קשה, אבל אחר כך הם הבינו אותי והתחילו יותר לתמוך בי. בהתחלה באמת הייתי לבד והרגשתי שרק אני עם הדעות האלה ואף אחד לא חושב על זה. דרך הטלוויזיה החברתית ראיתי עוד סרטונים של סרבנים, נחשפתי לנושא הזה. משם גם הגעתי למחשבה בכלל על סירוב.
ולאט לאט נכנסתי לארגון מסרבות, וראיתי בעת שיש עוד הרבה סרבנים, הרבה אנשים שחושבים כמוני, ושאנחנו קהילה שהולכת וגדלה, וזה נותן חיזוק מאוד משמעותי להחלטה. אני יודע שבעצם זה שאני מסרב, אני מפר חוק. אבל מול כל חוק יש מוסר, יש מצפון ויש גבול. היו הרבה עוולות חברתיות בעבר, שבעצם בעוולות האלה הן היו חוקיות. השואה באירופה, האפרטייד בדרום אפריקה, העבדות בארצות הברית, כל אלו היו עוולות שהיו חוקיות. חוק המחייב התגייסות לצבא, שמדכא עם שלם שפוגע בו, אינו חוק מוסרי ואני לא מרגיש חובת ציות אליו. אני לא אומר שלא צריך צבא, אני אומר שהצבא צריך להיות נטו למטרות הגנה. הגנה על אנשים שלא יהרגו. צבא שכובש עם שלם זה לא דבר הגנתי, כיבוש הוא לא הגנה. נכון? יש אנשים שהם בצבא והם לא מסכימים עם המדיניות של הכיבוש, אבל עדיין הם תורמים לה והם חלק מזה. כחלק מתנועת נוער שהייתי בה ובשנת שירות שעשיתי, הוצע לי להיות בעצם בנחל, שזה להיות בגדוד 50 בשטחים. בטענות של אני יותר טוב, יותר מוסרי מאנשים שנמצאים שם בשטחים, ושאני אעשה את הכיבוש כדבר מוסרי יותר וטוב יותר. אני לא אדם טוב יותר ואני לא מוסרי יותר מאף אחד. אני חושב שהסיטואציה בה נמצא החייל בשטחים היא סיטואציה לא הגיונית ומלחיצה, שבה הוא לא יכול ללכת לפי מצפונו, אלא רק לפי הוראות ופקודות. גם האדם הכי מוסרי בעולם לא יהפוך את הכיבוש לדבר מוסרי. אין הצדקה לשליטה בעם, אין כיבוש מוסרי. דיברתי עם סרבנים וסרבניות עבר על איך זה להיות בכלא, ואני מנסה להתרגל למחשבה הזאת ואיך חיים שם בעצם. זה עדיין סיטואציה מפחידה ומלחיצה, אבל אני מאמין שזה שאני הולך עם הערכים שלי, בעצם דבר שמאוד מחזק אותי וישמור עליי שם. מרגע לרגע אני מבינה כמה הישיבה בכלא והסירוב היא הופכת להיות יותר חשובה ויותר רלוונטית למציאות של היום. אנחנו חיים במדינה פשיסטית וגזענית עם מלא הסתות, ואומנם אנחנו קבוצה קטנה, אבל אנחנו מגובשים, אנחנו חזקים, ואנחנו מהווים את הקול של השלום. ומתן, זה סופר חשוב מה שאתה עושה, ואתה אמיץ, וכל הכבוד, תהיה חזק בכלא, אתה תהווה את הקול שלנו ותבטא את כל מה שהקבוצה כאן רוצה ליצוק אל מול המציאות הקשה. זה שהגעת עד לפה כבר, זה ניצחון מאוד גדול. כי זה נורא קשה להגיע להחלטה הזו, וזה מאוד קשה גם להחליט גם להיכנס לכלא. אבל לא משנה מה, אתה כבר ניצחת, ואתה תנצח לא משנה מה. אולי עכשיו זה נראה רחוק, ואתה רק נכנס, אבל שזה עובר וזה זמני. ושעוד מעט תסתכל על זה במבט לאחור, וגם עכשיו שאתה מרגיש שלם עם עצמך, אני מאחלת לך שתרגיש שלם עם עצמך, גם בסוף התהליך. ונראה לי מה שבעיקר אני אאחל לך, זה שתרגיש משמעות גם בתוך הכלא, אם זה עם האנשים והחברים שאתה תכיר בתוך הכלא, אז שיהיה לך סירוב משמעותי, וזהו, וחיבוק גדול. בעיניי, מתן, אתה מלח הארץ. כאילו, אתה הבן אדם הזה שדיברו עליו בעבר ורוצים לראות אותו בעתיד, שהוא מלח הארץ, וזה פשוט אתה. ואני אוהבת אותך מאוד מאוד, ותנצור ותזכור את הרגעים האלה. עכשיו זה קצת כמו חתונה כזה, לא זוכרים הכל. אבל כשאתה תשב בכלא, אתה תזכר בכל הרגעים האלה וזה יחזק אותך. אז שיהיה המון המון בהצלחה, אנחנו איתך כל הזמן. אתה תשמע אותנו מההר בכלא, ותראה אותנו, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. כל פעם ששמעתי את הסיפור של מתן, כאילו קלטתי שהוא יודע את הדברים מההתחלה. מההתחלה, כאילו מכיתה ט', עוד שאני הייתי ימני שרוף והאמנתי שאנחנו עושים טובה לערבים שאנחנו שולטים פה, כאילו מתן הבין את זה. והיום, כאילו, אני בשוק מהבן אדם הזה שיושב פה לידי עם היכולות שלו והאנרגיות שלו. די מדהים. כאילו, פאקינג אל מדהים. שמי אלי. באתי כדי לתמוך, להגיד לך סחטן על מה שאתה עושה. אתה אולי יהיה רגעים שתרגיש לבד, אבל אתה לא לבד. יש אלפים אלפים כמוני שמאחוריך מעריצים אותך וגאים בך.
ורואים בך באמת חוד החנית של המלחמה בכיבוש ובצבא. אז אני עידו, ונראה לי שחשוב שתזכור ללכת עם מה שאתה מאמין בו, ואל תתאים את הדעות שלך ואת האמירות שלך כדי שישמעו יותר נוחות, ולא צריך להתחנף, ולא צריך להיות נחמד. תגיד את מה שאתה רוצה, את מה שאתה חושב, וזהו, בהצלחה, ואל תתווכח עם כל אחד בכלא, לא חייבים. אני אופיר, מסרבן עבר. אני רוצה דווקא, נגד מה שעידו אמר, להתווכח בכלא מאוד מאוד, גם כאילו, האמת, גורם לך להרגיש קצת יותר ביטחון ממה שאתה כאילו מאמין בו, לחשוב על זה עוד פעם ולהבין למה אתה שם, וגם זה מעביר את הזמן, אז אם אתה מצליח למצוא כוח נפשי, אז כאילו, מומלץ. אז לך אני רוצה להגיד אישית, מתן, שיש לך ראש, מחשבה, דרך התנסחות ודרך ביטוי שמייחדת אותך, מאפשרת לך להגיד אמירה מדויקת וחשובה שיכולה להשפיע ולהראות כיוון גם להרבה אחרים. אז תמשיך להראות אותה גם מהכלא. גם כשתרגיש בכלא שתשב שאתה סתם יושב ושאף אחד לא, תזכור שיש לך חברים שנמצאים בחוץ, שממשיכים שאת המאבק, שעושים עבודה תקשורתית, שעובדים כדי להפוך את הסירום שלך לכמה שיותר משמעותי, לכמה שעושה יותר סעדים, וגם הישיבה שלך בכלא היא עושה, היא מעשה, גם כשאתה מרגיש שאתה לא עושה כלום. רציתי להגיד לך שגם אם זה עלול להרגיש בשבועות או בחודשים הקרובים שאתה לבד, תזכור כל הזמן שאתה לא לבד וכולנו איתך למרות הקושי שאתה עובר. ואני שולח לך חיבוק גדול גם ממני. כל כמה שהזמן עובר זה יותר ויותר מפתיע אותי עד כמה זה מגיע למלא אנשים ובאמת מעשה שמשפיע על אנשים. ותודה רבה לכולם על התמיכה, על זה שהגעתם פה. תודה רבה לך. קשו ממני במיוחד את אהבה במקדונלדס. מישהו מכיר את זה? יופי, נהדר, אז אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס. נורא משוחררת ממסעות מטבח המוריים. מן ה... אני ממשיכה לראות. אני יכולה להחזיק לך אם את רוצה. לא, אני לא יודעת מה קורה. אני מתרגשת בגללכם. אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס. נורא אוהבת. משוחררת ממסעות מטבח חמוריים. מן האחריות המצמררת של תזונה בריאה. הוא טורף דאבל סנדוויץ' של בשר נוטף, ואני מאשנת בשרשרת סיגריות צ'יפס. הוא לוגם גלון של קוקה, ואני מגירה אל מתני קפה שלישי. פתאום יש לי זמן להביט ישר בעיניו. פתאום יש לי זמן לכתוב את הוידוי הקטן הזה. כמה החטא המשותף משחרר. כמה העסק הקוסמופוליטי הזה תורם להרגעת התא המשפחתי. בזגוגיות הגדולות משתקפים נאונים קטנים וקרים, ומבעד להם מאותתת העיר בידידות. הכל, הכל נראה כרגע בעל ברית. בלוז הלכתי לעבוד בתורבת יענה. הלכתי לגן החיות לעבוד בתורבת יענה. אמרו לי, אין לך קווליפיקציה לעבוד בתורבת יענה. יש לך יותר מדי עיניים ופחות מדי חול. תוציא לך מן הראש שתהיי טעם בת יענה. כמה חול, כמה חול אני צריכה. רואה הכל, רואה הכל אני צריכה. וגם משכורת צריכה. לעבוד, כמה מתוק לעבוד בתור בת יענה. מוכנה אפילו לעשות כתחביב בת יענה.
בהתנדבות בתיה. רק שיתנו לי לעבוד בתור בתיה. את לא מבינה? רצה, רצה כמו ציפורת ענק, משוספת חול שכחה, וצריך משוספת ראש. את לא מבינה? מוכנה אפילו לעשות את עצמי. יעני בתיה. מה זה משנה שאני מוכנה אם הם לא רוצים לתת לי להיות בת יענה? הצוואר שלך זקוף מדי. הם אומרים לי בלשכת העבודה הזואולוגית. הגוף שלך חצוף מדי. המבט שלך חשוף מדי. אומרת העובדת הסוציאלית של גן החיות. את לא מבינה שעד שלא תתהפכי בהפכה, תהפכי את אורך, תעקמי את צווארך, תקברי את ראשך, לא תקבלי עבודה של בת יענה? אולי לפחות אלבש סמלה עשויה נוצות של בת יענה. זה כל כך חושני, זה כל כך חושנה. נא. זה לא עניין של נוצות, הם צועקים לי. זה עניין של הבנה, של חול והבנה.